אתה יודע, יש הרבה ישראלים שרוצים נורמליזציה בינינו לבין הפלסטינים, עוד לפני שהסכסוך נגמר. אין סרט כזה. תדמיין לך שאתה חי היום במחנה פליטים, בשטחים, שהצבא מסביבך, שאתה כדי ללכת לבקר את סבא שלך, אתה צריך לעבור דרך הגדר או החומה, שאתה כדי ללכת לבית ספר צריך לעבור דרך מחסום, שאתה צריך לבקש אישור, שיש לך עוצר ויש לך סגר. אבל באותו זמן אתה משתתף בפסטיבל סרטים עם הישראלים. זה נשמע לך הגיוני? כנראה שלא. בתור קצת בוני אימון. לא, אבל כשכלנו ישראלים זה מצוין. למה לא? זה מה שאנחנו רוצים. תחשוב איך זה נראה מצד השני. תחשוב מה היה אם אתה היית חשב. אתה היית רוצה להגיד, אוקיי, הכיבוש יימשך, השליטה הצבאית יימשך, אני לא אוכל לנסוע לחוץ לארץ, אני לא אוכל ללמוד בארצות הברית, אני לא אוכל לבקר את דודה שלי, אני לא אוכל לנסוע לבית ספר, אני לא אוכל למצוא עבודה, אבל בינתיים אני אעשה צעד בוני אמון, ואני אעשה פסטיבל סרטים, ואני אעשה הצגות, זה יהיה מצוין. אולי ככה ישראלים ישתכנעו. אני לא בטוח שהיית נוהג ככה. למרות זאת, למרות הקושי העצום של הפלסטינאים בנורמליזציה מישראל, יש לנו ארגון מקביל, מטה ג'נבה הפלסטיני, שיושב ברמאללה, שזה לא פשוט לעשות פעולות משותפות, ואנחנו עושים. ואנחנו מפגישים צעירים עם צעירים, מורים עם מורים, עיתונאים עם עיתונאים. רק לאחרונה נפגשו עיתונאים רוסים, התקשורת הרוסית, עם אישים פלסטינים. לא פשוט. אנחנו עושים את כל הדברים האלה, והפלסטינים מסכימים. אבל אסור לנו לחשוב שזה טבעי. אסור לנו לחשוב שבשבילם זה דבר שעוזר. הם אומר, עכשיו אני אגיד לך עוד משהו. אנחנו יכולים לבנות אמון ולכתוב ספרים, והכל בסדר. עד שלא יהיה הסכם מדיני, לא יהיה באמת אמון בין הצדדים. כי עד שלא יהיה הסכם שלום, אנחנו עדיין אויבים. אבל יש גם הפוך. שעד שלא יהיה אמון, הדדי לא יהיה הסכם מדיני. לא, אני לא מסכים. אמון עוזר להגיע להסכם. בוודאי. ככל שיהיה יותר אמון, ככה יותר עוזר להגיע להסכם. אבל ההסכם הוא התנאי לכל. מאז אוסלו, ילדים ישראלים משחקים כדורגל מילדים פלסטינים. נו, אז מה? זה טוב, אני בעד זה. זה חשוב. אבל כל עוד אין פתרון, כל עוד אין פתרון מדיני, אז יש אינטיפאדה ויש מבצע צבאי בעזה, ואף אחד לא זוכר ואף אחד לא יודע שמשחקים כדורגל. לא יודע. כי זה לא עוזר, זה לא משנה את המציאות. זה לא משנה את המציאות. מה שיכול לשנות את המציאות זה רק הסכם מדיני. זה מה שמשנה מציאות. אין מה לעשות. הסכסוך הוא סכסוך מדיני, והפתרון הוא פתרון מדיני. אני בעד לבנות אמון. אני בעד להיפגש. אבל אתה תיפגש ותשחק כדורגל ותעשה הצגות ותלך לסרטים. ואז יהיה מבצע צבאי. ואז מה עשית בזה? ואז יהיה אינטיפאדה. ואז מה עשית בזה? אם יש פתרון, אם יש גבול, הכל אפשרי. הפלסטיני שרואה בחדשות בטלוויזיה, בעיתון הארץ, שנחשב עיתון יותר שמאלני, הוא רואה את מזג האוויר. והוא רואה את מפת מזג האוויר שזאת מפת ארץ ישראל השלמה, והוא רואה בחדשות שאנחנו מדברים על הטמפרטורה באריאל, הפלסטיני אומר, הישראלים לא רוצים שלום. נו, עכשיו אתה תשנה את כל מפות מזג האוויר? עכשיו אתה תגיד, שאנחנו לא נגיד מה יהיה התחזית למחר בבקעת הירדן? כי זה הורס את האמון? אני אומר לך, זה הורס את האמון. אין אמון כשאנחנו אומרים מה הטמפרטורה. כי זה אומר לפלסטינים שאנחנו מתכוונים נמשיך לכבוש את השטח לעד, כי אנחנו רואים בזה חלק מישראל. אז אנחנו נחכה עד שנשנה את המפות של המזג האוויר? אני מציע שנפגיש אנשים, מה שאנחנו עושים עם הפלסטינאים, נארגן מה שאפשר, אבל לא נטעה. אסור לטעות. הפתרון הוא הסכם מדיני.